לא, עכשיו זה פועל, הנה. אתה בטוח? גיא, תקשיב. אני חייב שתראה לי איך עושה רפי. כוס. יום שבת בבוקר חזרנו מאטלנטיק סיטי עם שינה וזווית 37 על 48 על 29 בכיסא מאחורה. ואתה רוצה שאני אגיד לך איך הדגדגן שלהם עושה שהם חרמניות. זה מה שאני רוצה. גיא, אתה חייב... גיא, אז זה ייזכר לדורות, גיא. גיא, אתה חייב להראות. הוא עושה. זה הרעש. אפילו לא, ככה, עושה ככה. זה הרעש, זהו, זה הרעש, זה הרעש. יש רעש, האוטובוס מפריע. אתה מבין למה רק כשאתה בשקט אתה יכול לדעת אם היא חרמנית או לא. בלילה. שהיא עושה ככה. ואם חבורה של כוסים יושבים ביחד, נניח 20 כוס, זה כבר נהיה רעש הרבה יותר חזק. זה תזמורת, אחי. איך זה עובד? אני לא יודע איך זה יכול לעבוד ביחד. אתה יודע איך עובד סינגל. כן, אתה יודע.